Hotshot, המהפכה החדשה ביצירת וידאו באמצעות AI. האם אי פעם חלמתם על יכולת ליצור וידאו מקצועי בקלות, ללא צורך בציוד יקר או מיומנויות עריכה מתקדמות? Hotshot, הפלטפורמה החדשה ליצירת וידאו באמצעות בינה מלאכותית, הופכת את החלום הזה למציאות. מהו Hotshot? Hotshot הוא כלי חדשני המאפשר למשתמשים ליצור קטעי וידאו קצרים ומרשימים באמצעות תיאור טקסטואלי בלבד. הנה כמה מהתכונות המרכזיות: יצירת קטעי וידאו של 5 עד 10 שניות, גישה חינמית ללא צורך בהרשמה, איכות גבוהה עם פנים ריאליסטיות וסצנות מהחיים, התאמה מדויקת לתיאור הטקסטואלי. למה Hotshot מיוחד? 1. איכות מדהימה. Hotshot מצטיין ביצירת תוכן ויזואלי מרהיב, כולל פנים אנושיות ריאליסטיות ואפקטים מיוחדים. 2. קל לשימוש, פשוט הקלידו את התיאור הרצוי, והמערכת תיצור עבורכם וידאו מותאם. 3. גמישות, עם אפשרויות חינמיות ותוכניות בתשלום, Hotshot מתאים לצרכים שונים ותקציבים מגוונים. תוכניות ומחירים, תוכנית חינמית, 3 יצירות וידאו של 5 שניות ביום, ללא צורך בהרשמה. תוכניות בתשלום, החל מ$29 לחודש, עם אפשרות ליצור עד 100 קטעי וידאו ותכונות נוספות. יתרונות וחסרונות. יתרונות, גישה חינמית ללא הרשמה. איכות תוצאות מרשימה. ממשק משתמש ידידותי. חסרונות, זמני המתנה ארוכים בגרסה החינמית. מחיר יחסית גבוה לתוכניות בתשלום. לסיכום, Hotshot מייצג את העתיד של יצירת תוכן ויזואלי. עם היכולת ליצור וידאו איכותי מטקסט בלבד, הכלי הזה פותח אפשרויות חדשות עבור יוצרי תוכן, משווקים ואנשי עסקים. מוכנים לנסות את Hotshot בעצמכם? ביקרו בהדרכה שלנו והתחילו ליצור וידאו מדהים עוד היום. שתפו איתנו את היצירות שלכם ואת החוויה שלכם עם הכלי החדשני הזה. לעוד תכנים והדרכות על עולם הבינה המלאכותית הצטרפו לרשת החברתית שלנו על Ver.ai, לחצו על הקישור למטה. זכרו, העתיד של יצירת וידאו כבר כאן, אל תישארו מאחור.